תודה רבה. עיונות גם לילד שלא בדיוק יש לו את הביטחון בשלב הראשון. אבל אם הייתם רואים אותם לפני שבוע, באיזה מצב של התרגשות הם היו, ועכשיו אני פשוט עומד מהצד או יושב מהצד ורואה איך הם עושים את זה בטבעיות, אפשר לעשות את זה, ולדעתי ביסודי להתחיל. כמה זמן הם כבר לומדים את הנושא? לא את הנושא של... שנה וחצי, בכיתה ה' יש להם סדנה של 10-15 שיעורים בשיעורי אזרחות ואקטואליה, ובכיתה ו' הם ממשיכים 10 שיעורים נוספים. אבל בעיקרון אפשר לעבוד עם צוות, מה שנקרא אד הוק, תלמידים שלא למדו את זה לפני זה, ולהכשיר אותם לדעתי תוך שבוע מרוכז של מפגשים. עוד 15 שניות בבקשה. אוקיי, הזמן הסתיים, הקהל גם רוצה ללכת הביתה מתישהו, אז אני מבקש לעצור את הכתיבה ונתחיל הפוך עכשיו, הצוות שנגד. שחר, אוריאן, את מסכמת? כן. את מתחילה את מה שתכנת, דקה של סיכום שתכנת אותו, ואת מה שאתם רוצים להגיד עכשיו תשאירי בחלק האחרון. בבקשה, אוריאן, מסכמת את הצוות שמתנגד להגבלה. מתנגד להגבלה או תומך בהגבלה? אתם מתנגדים, בבקשה. נתקן, הצוות שרוצה שתהיה הגבלה כמובן, בבקשה. גבירותיי ורבותיי, נחשפתם למגוון סיבות שמסבירות מדוע צריך להגן על זכויות יוצרים בכלל ובאינטרנט בפרט. הקלות בה ניתן להפר זכויות יוצרים יוצרת את התחושה שלא מדובר פה בגניבה בכלל. במיוחד כאשר הכל כל כך זמין ונגיש, אך זוהי גניבה לכל דבר. בטיעון הראשון הצגנו לכם את צד היוצרים. הם מולידים את החומר ועובדים עליו במשך שנים, ובלחיצת כפתור אחת, עבודה של שנים נלקחת ללא תמורה. בטיעון השני הצגנו דוגמאות להיקף הפשיעה בתחומי הקניין המוחשי. בטיעון השלישי הצגנו לכם זווית פילוסופית. אמרנו כי תפקיד המבוגרים הוא להגביל את ההורדה הבלתי חוקית כדי שאנחנו הילדים נגדל בחברה טובה יותר. אני רוצה להמחיש את הקלות שבמעשה העבירה. העובדה שכל כך קל לנו לשבת בחדר שלנו, מול המחשב שלנו, אף אחד לא מסתכל, אף אחד לא יודע מה אנחנו עושים. לא צריך לתת דין וחשבון לאף אחד, עושה את זה כל כך פשוט וקל, עד כדי כך שזה לא מרגיש כמו גניבה בכלל. אנחנו קוראים לזה הורדה. אך ההורדה הזו, גבירותיי ורבותיי, היא הורדה מהערכים שלנו, הורדה מכבודו של האומן, הורדה מזכותו של היוצר, ובמילים אחרות, זוהי פגיעה וזוהי גניבה לכל דבר. אנחנו מציעים לכל אחד, שלפני ההורדה הבאה מהאינטרנט, לחשוב טוב טוב אם הוא היה האומן והיוצר. האם הוא היה רוצה שמישהו יוריד את השיר אליו הוא עבד כל כך קשה, ולקחת אותו סתם כך מבלי לשלם? אנחנו מציעים לכולם, שמהיום, כאשר אתה נהנה משיר, תן כבוד לאומן ולעצמך, ולך לחנות לקנות אותו. לסיכום, פעם הבאה, תחשבו פעמיים. ותגובה לקבוצה השנייה. אוקיי, תגובה ספונטנית, אוקיי. הורדה מהאינטרנט דומה לגניבה מוחשית. כתוב בתורה לא לגנוב, ואתם אומרים שזה לגיטימי לגנוב. זו הפרנסה של היוצרים. ההורדות שלכם זו הפרנסה שלהם. תודה רבה לאוריאן על הסיכום. מהצד השני, שני מסכמת, ותנסה ממש לקראת הסיום לשכנע למה לא כדאי למבוגרים להגביל את התלמידים. חברי קבוצתי ואני חושבים שיש לנו הילדים זכות להוריד קבצי מחשב ושאף אחד יאסור עלינו. כפי שכבר אמרנו, זו המציאות שלנו. כמעט כל ילדי ישראל עושים זאת. אמרנו גם שאין לנו כסף לבזבוזים על דיסקים או על משחקי מחשב. הזכרנו שהיוצרים מרוויחים מההורדות מעריצים, אם לא עכשיו, אז בעתיד. דברי הקבוצה השנייה. עבודה של שנים לא נלקחת, היא חוזרת בהופעות של אותם יוצרים. ושנית, זאת לא גניבה, זה שימוש של אתר, ההתמכרות חוזרת אל היוצרים.
לכל אחד זכות להוריד שירים, תמונות, משחקים ועוד, בלי שאף אחד יאסור עליו. לסיכום, אל תנסו את ההורדה לשנות, פשוט נסו ליהנות. תודה רבה לשני. בשלב הזה סיימו הצדדים את מלאכתם, ועידית, אנחנו, חנה, את ההמשך נשאיר לכם. אם יש שאלות, דרך אגב, אפשר לענות. לפני שהם יורדים, אני רוצה ממש להודות להם על ההתנדבות. זה לא פשוט להופיע מול אולם שברובו מלא. כל הכבוד, גם להורים שבאו וגם עזרו קצת בחיפוש. יישר כוח, תודה רבה.